קורה חברים? כאן, אוקיי, אני לא יודע לדבר באנגלית, פורקס, בסרטון חדש שאני הולך להסביר לכם, ראשון, בוא נגיד ככה, אני הולך להסביר לכם לערוץ ומי אני, ויש שתי מנהיגים בעצם, אני וחבר שלי, תגיד שלום. שלום. זה מאוד היה ואנחנו הולכים לנהל את הערוץ אני לא יודע לדבר. אז אנחנו הולכים להעביר לכם את הזמן, ואני אשמח שתשימו סאב, הולך לעלות פה תכנים טובים, והשם שלי זה איתן, שלא פלג, ותענו, נסביר עוד דברים, המשך, הוא יסביר. אז למה בעצם פתחנו את הערוץ? פתחנו את הערוץ כדי לעשות... בשביל כסף, ממש לא. לא. אנחנו פתחנו את הערוץ בשביל לענות אתכם, להעביר לכם את הזמן שתצפו בנו מה? בשביל שתצפו בנו ולהעביר לכם את הזמן. אז אני אשמח. טוב, בוא נעשה דברים קרינג'ים. זה לא קרינג'. אז יאללה, בואו נסביר לכם במה אני משחק ואני אפסיק לגמגם. כן, עדיף שכן. אוקיי, אז המשחקים ששחק בהם זה פורטנייט, אמא של גוגי, מה זה המשחק הזה אתם שואלים? זה לא משחק. זה המצא. זה לא יודע מה זה, אוקיי? אז המקום האהוב עליי העונה זה. אני משחק פורטנייט וגם פורטנייט. אני משחק פורטנייט טיפה פאבג'י. פאב עלה כקאג' וקצת פולגאי. וכמובן פורטנייט. אז יעלה לכם סרטון בקרוב, סרטון מטורף. בוא נגיד ככה שווה את המנוי. שווה את הפעמון. ואת הלייק. את הלייק. אני באמת אשמח אם תעזרו לערוץ הזה לגדול. אני באמת אשקיע, ויש לנו פה למה. למה יש פה למה? למה? ככה למה? אבל אני שואל אותך למה? למה יש למה? למה? קאט. אוקיי, אז קיצור... למה יש פה למה? למה? אבל למה? טוב, עזבו את הוויכוח הזה. נחזור לעניין. אז אנחנו נעלה לכם ערוץ מטורף עם... הרבה תוכן מצחיק. מעניין. הוא גנב לקים! יש פה מישהו. יאללה, תראו אותו. אנחנו NPCים, כמובן. אנחנו לא NPCים. אתה NPC. הולך לעלות גם הרבה שורטים. שורטים? הוא אחראי השורטים, לא אני, אוקיי? אבל אני אעזור לו. הולך להיות ממש מעניין. מאוד. תקשיבו. מי שלא צופה, אני יבוא לו בלייט. מה? אני מאוד טוב, עזבו, אין לי מה להגיד. אני פשוט אשתוק. אז מה קורה? שלי הכי טוב בארץ, כמו שאתם רואים. אולי אל תבזבז יריות סתם. אבל אני יורה בו. הצלחתי. מי יחוג אותי? תגיד לי. למה אני מגמגם? תשאלו אותם גם בתגובות שאלות שאתם תרצו, אולי סרטונים שיהיו מעניינים. או של תוכן שאנחנו נרצה לעשות. מה זה הדובה הזה? מה תנח לי פה? גם אני רוצה לנוח. אני בקרב לחיות, גם אני רוצה. פום פום, תרגיש. אוקיי, יש אוורירים מאוד. טוב, אתם לא ראיתם כלום. אלוהים. טוב. אוקיי, בוא נמשיך, כאילו לא קרה כלום. כאילו לא קיבלנו משהו לג'נדרי, ממש לא מטבע רגילה. איזה כיף. נו כבר! זה ירידה. אין לי כוח. איך אתה מצפה שבירידה אתה תעלה לעלייה? זה לא ירידה, זה עלייה בשבילי. ירידה זה עלייה ועלייה זה ירידה. אז מה זה עלייה וירידה?
אני לא אקבל פולדם! הוא בלתי נראה! יש שם באמת אנשים שזה לא טוב. אני יודע, הם הורגים את הברוס, ואני מאשים אותך בזה. יופי? אני טוב. מאשים את אמא שלך. רגע, מה? אין, אתה עוד פעם מדבר עליה? הופה, בלופה. מי בא לאירופה? באמת? לא, פלג, זה לא. ללא, באמת. ללא באמת? יש כזה דבר? יש מילה כזאת. מכיר? או שהמצאתי לך משהו חדש? יש לך, אתה יודע שקומפלקס את הדבר הזה? די. אוקיי. אז קיצור, אחרי שלמדתי שיש על הטיפה של קומפלקס דבר חדש. כן, גם למדת איך קוראים לטאפו צ'יפס, שקוראים לו טאפו צ'יפס. תעשה תלמי מהאבן, שתהיה חברה שלך. מה? שתהיה חברה שלך. צודק. בואי אני אחצוב אותך. יש לך כל בניות. וואלה, תודה. מי שרוצה לבוא לקחת בניות, אני מאוד אשמח. זה לא קרינג'. למה זה? קראנץ' קומפלקס. כי זה קראנץ', אז אני אלך. תשאלו אותנו גם שאלות שאתם תרצו לדעת עלינו. כמו איזה סוג נגר פלג? זו שאלה הכי נפוצה. הוא גנב לי קילה. סוג נגר מעצבן? רוצה למה? וואו. למה? די, שקט. למה? רוצה שאני אפתח... מה? צ'ימילה קאפי. דיו! סייק? למה היא לא זזה? כן, מגיע לך. הופה. טוב, אני רוצה ליהנות רק. מה? יש איזה HP אחד או שאני מי הם? אני מדמיין. מה? יש לה HP. זה לא HP אחד. וזה אימא. מה? תפוח אדמה. לא פולדם! אני לא אפול פה. אני לא אפול! אני לא אפול בחיים. בוא נראה לא אופנה. אני לא אפול. אמרתי לך. בוא תראו, אתם לא תראו מה דבר כזה בחיים. לאן, כזה גרוע. היא גרוע, די. סוף סוף אתה אומר משהו נכון. שקט, מי שמדבר. תרסס אותה. שקט. מה אני רואה? אז זה הולך. אז יש לנו פה את עץ, נקרא לו שלמה. חג פורים, חג גדול לאילנות. תנו לעצים לחיות. תנו לעצים לחיות. תנו בבקשה, תנו לעצים לחיות. אוקיי, מה זה? מי שבר את זה? כן, אני אעזור לו. מי ששבר את זה פשוט גבר. אז אני מחכה לעונה חדשה, אולי יעלה סרטון. מי אני שאני לא יעלה סרטון? כאילו... בעצם באמת מי אני? ומה אני עושה כאן? למה אני ביוטיוב ושייצר לכם תוכן? כי אני רוצה לייצר לכם תוכן. מה זה?
מה זה? שאלתי מה זה. שאלתי מה זה. ואני הולך לקבל את זה שוב. ציין שירותים. חבר'ה, אני הולך לעשות את הקפיצה הגורלית. היה משהו ש... אוקיי, לא אכפת לי. הקפיצה הגורלית. היה! עשיתי משהו שפספסתי? לא פספסת כלום. לא פספסת האמת כלום, חוץ שאמרתי לו שהוא אחלה גבר מי ששבר שם, אז עזרתי לו לשבור את זה. זה דבר היחיד שקרה. זהו. אנחנו נמשיכים במשחק עם השיר שלנו. הכל בשבע, הכל שבע. איזה? הכל טופ 7 קילים. לא רוצה שהוא יבוא עליי. 7 קיל קבוצות. תראו איזה גאון אני, אתה הולך לאנשים במטבע? מי הולך לאנשים? לא, רגע. מחתים עליי. לברח כמה שיותר מהר. כן, יודע. בוא נשים על מצב וואו. אוקיי, יאללה. כנראה הוא התקשר. אני התקשר. הופה, אני נוסע לי, חבר'ה. אנחנו ביחד, אין לי מה להגיד. פלג, אני נותן לך את המיקרופון. מה אתה רוצה להגיד לצופים? תשימו סף לייק פעמון. שמעתם מה שהוא אמר? שאנחנו חופרים על זה על הרבה זמן. אז קצר, שמעתם לו חוץ מהחופרים, שמעתם את זה, אז הוא ביקש אתם צריכים לקיים את זה. לא בטלפון, כן? הוא מתקשר בדיסקורד. לא בטלפון. לא יודע איפה הוא מתקשר, הוא לא יתקשר. הוא יתקשר? לא, אז זו פלג, אל תפתח את הדלת. אני לא יכולה לדבר על זה. טוב, סגור את הדלת. עליי הפלג, אתה לא רוצה לפספס את זה. פלג, אתה לא רוצה לפספס. בדרך כלל להגיע מהר, אתה לא רוצה לפספס את זה, פלג. ואני יודע שאתה לא רוצה לפספס. הרגת? לא, הוא פה. הוא מישהו עם מטבע? לא. אני אפילו לא יודע מה הוא עושה. כאילו, אני רציני. הופה. מה הוא עושה? איפה הוא? כניס כאן. אוי לא. יש כאן הרבה אנשים. אוי לא. איזה קרב מטורף. טובה. זה בדיוק אנשים שיש ברמה של... מה זה האנשים הגרועים האלה? מה זה האנשים הגרועים האלה? טוב שלוש יפה. נוחתים עליי. מטבע נוחת עליי. דפקתי. מתחבא איפשהו. נו. חייב להתחבות איפשהו. זה מה שאני עושה. אוי לא. הוא ממש נראה לי מתחתיך. נראה לי הוא יודע איפה אתה. פלג, שקט. יש לו מלא מדליונים. וואו, הצלחתי להימלט. צילו, זה 4 מדליונים. לא, עם 3. הוא עם 3 מדליות, ואני נגד הוא. אני יודע. לשים? כן. בשביל, תודה, תתקדם. כדי לברוח לזון. נלך לזון, יאללה. אין פה אף אחד בזון. וואי חבר'ה. וואו, אני בהתקף לב עכשיו. תחבא בגוש. יאללה, נתחבא, יאללה. אני אהיה נגר, יאללה. אני מקבל הוראות מנגר. אל תהיה סנייפר. שקט, תהיה בשקט.
טוב, אז זה הסרטון היום חברים, הכרתי אתכם, אותי טיפה, ואת המנהיג האחר, אז נתראה בסרטון הבא, ויאללה, שניצל!